המנכ״ל הקודם במשטרה, תוכנה שלא הייתה קיימת, זה דווקא עצמה. אבל החברה הזאת פשטה את הרגל. זה קשר כשר אוצר, זה בניסיון הראשון שלו בכלכלה, פשט את הרגל. מה להם ולדברים האלה? מה הם מבינים בזה? התשובה הם לא מבינים שום דבר בזה. יש להם מישהו שינחה אותם בזה, וזה ניסנקורן. גם זה ניסנקורן. כן, יושב ראש ההסתדרות, מקבל כלכלת הסתדרות. חס וחלילה. חס וחלילה, בדיוק כך. אז מי יעשה את הדברים האלה? והם יעמדו, סליחה, הם ינהלו מסע ומתן מדיני, אולי נשיא ארצות הברית, הם יעשו את זה. הם? או מול פוטין? סליחה? מי יעשה את זה? זו הבחירה שיש היום. הבחירה שיש היום היא אחת. כן? מי יהיה ראש הממשלה הבא? מדינת ישראל. כן? גנץ, לפיד, שיתוף ברק. אתם יודעים איזה ברק. האיש הישן עם הזקן החדש. או אני. ואתם יכולים להשוות את הניסיון, את איפה יש הצלחה מוכחת, איפה הבאנו את ישראל באמת להיות אי של ביטחון ויציבות וסגשוג. מה, זה בא מעצמו? זה לא בא מעצמו, זה בא מהמדיניות שאנחנו הובלנו, אני וחבריי בליכוד, וצריך לתת לנו, להמשיך לתת לנו את הכוח הזה. אבל עוד פעם, ההחלטה היא לא, זה לא מובן מאליו שאני אהיה שם. יש הרבה הסוואה, אתם שומעים את כל הסוואות האלה, הם ימין והם שמאל, וליברמן אומר דבר אחד ברוסית ודבר אחד בעברית, מסווה את הדברים. זו הבחירה האמיתית, בסוף זו הבחירה האמיתית. מי הציבור רוצה שימשיך להוביל את מדינת ישראל? להביא אותה לחוף מבטחים. מי עשה את זה? אני חושב שרבים בציבור, אם ישאלו את עצמם, ייתנו לנו את המנדט להמשיך לעשות את לפתח את סיפור ההצלחה הזה שנקרא מדינת ישראל, אבל זה לא בידיים שלי. זה בידיים שלכם, של כל אזרח ואזרחים ששומעים אותנו. אתם מחליטים, אף אחד אחר לא מחליט. אז תחליטו, תחשבו טוב טוב ותחליטו.